אם היינו יודעים שיש לנו את התורה, רק לצמוח בתורה, היינו רואים שכל זה ממלא את כל החסרונות. למה אנשים בצער? למה העולם בצער? זה אומר מדיבוק, אולי השם לא נתן לי. הוא אומר, בנים, טוב, להוא יש לי אין. וכל אחד מנסה להיות בצער מחסרונות. כל העולם מלא חסרונות, מלא צרות. זאת אומרת, יודעים שהתכלית, השורש על הכל, התורה, זה אורייתא. הקדוש ברוך הוא מסתכל בתורה, בראת העולם. התורה זה למעלה מהכל. הראש של האדם צריך להיות עסוק בתוך התורה, שלא יעניין אותו שום דבר מהעולם, לא יעניין אותו כלום, כלום, רק התורה. להגיע אדם למדרגה כזאת, שהוא ישמח בתורה, שהוא יהיה דבוק בתורה, שלא יעניין אותו משום דבר מכל העולם הזה, רק לשקוע בתוך התורה. תדעו לכם, העולם הזה לא שווה הנחה אחת אפילו, להתבלבל ממנו, להתבעל. אל תשברו משום דבר, אל תיתנו למחשבות רעות לטרוד אתכם, להתייסר בנפש מרפואה, מבעיות. תשמחו קודם כל, תשמחו שעשה אותנו מזרע ישראל. תשמחו בתורה הקדושה, שיש לנו את התורה, יש לנו את האותיות התורה, יש לנו לאן לברוח. יש לנו לברוח לתוך התורה, יש לנו את השם יתברך, יש לנו את התורה הזה למעלה מהכל. מה יש לעולם? לגויים אסור לקנות בהם, מה יש להם? אין להם שום דבר, או להבל וריק, אין להם שום דבר. אנחנו, השם נתן לנו מתנה, נתן לנו את התורה הקדושה, זכינו שיש לנו את התורה, עם איזה תענות זה ללמוד, זה השמחה של האדם שצריך להיות בעולם. התורה לא משנה כלום, כל העולם הבל. לא יתרוד אדם יהיה בצער מפרנסה, מכל ענייני עולם, לא להיות תרוד, רק לשמוח בתורה. אז מרגישים את ה... את הגילוי של השם, את הקרבת השם. כאדם, למה אדם מתייסר? העולם מתייסרים הרבה הזה. הם שוכחים מהתורה, מהמתיקות שלה, אז הם שוקעים בעולם הזה. ואז הם מתחיל לצוץ להם כל מיני בעיות, מתחילים לשים לב למלא חסרונות, ולמלא, אבל אם היו שקועים בתורה, ולומדים תורה, זה מעניין אותם כלום, כי כל העולם הזה הבל. מה יש ללכת אחריו? למה יש ללכת אחרי העולם הזה? מה שווה? אין מה לעשות. רק לשמוח בתורה, ללמוד תורה, לדעת שזה שורש כל השמחה, כל ההשפעות, זה התכלית, זה המתנה הכי גדולה, זה הדבר הנעלה ביותר. כשאדם יזכה לזה, להתפלל על זה, לרצות את זה ולשמוח בזה, וזה ישועה להכל. ובזכות זה, גם יהיה ישועות. לכם השפעות טובות, חיים טוב. אני יכול לשאול שאלה על זה, הרב, בבקשה, כרשותך? חבר. הגמרא אומרת בשבת, ראיתי דף ל"ג, שרבי שמעון יצא מהמערה, הסתכל על אדם שחורש וזורע, נתן בו עיניו, והפך אותו גל עצמות. הרי על מה הוא הפך אותו? על זה שבעצם הוא עסק, הוא ידע מה התכלית שזה התורה, וזה עוסק בחיי העולם הזה. אז למה באמת שהוא הרג אותו, אז יצא בת קו וכעסה עליו? קודם כל, הם בדף למדי עמוד ב'. נכון? אני עוקר הרים, אני לא ארזינה אליו. רגע, הרים, שנייה. הגמרא אומרת על רבי ישמעאל ורבי שמעון. הרבה עשו כרבי ישמעאל ועלתה בידן, כרבי שמעון בר יוחאי ולא עלתה בידן. ולמה? שאלה מדהימה, באמת למה? לכאורה זה כמו שאתה אומר. אז מה כל כך יש לבוא בטרוניה על אותו אדם שבאמת לא זכה להגיע לאותה דרגה של רבי שמעון ועסק בחיי שעה, נכון, העולם הזה. אבל מה? אתמול גם דיברתי על זה, גם שאלה הקושייה, תמיד שלמדנו על הנגינה, גם שאל שאלה על בר כפרה, על הקפדה שהיה לו וכל זה. בסדר, לא משנה, נתתי לו תירוץ על זה, למדנו את זה, והסברתי לו את זה גם פי מהר"ל מפראג, וזה מי שהייתם אתמול, נכון? אתמול דיברנו על זה. לא משנה, זה נושא אחר בכלל, זה לא קשור. שגם הסברתי שנתן בו עיניו, הכוונה שהצדיקים נותנים בת עיניהם בשביל שיגלה את הצמיות שלו, את הפנימיות שלו, כאילו הצדיקים לא באמת חד ושלום נכנים, וגם אם יתגלגל עליו למיטה, השם ברוך הוא גלגל אותו, ואז הוא הקפיד עליו, ובגלל זה, כאילו, הוא התחייב גם איתה מקודם לכן, ואז התגלגל אותו אחד, ובגלל זה, כאילו, נגזר עליו להסתלק, כאילו, שלא רבי שם. לכן, פרו היה מזומן כבר למכות, והשם ברוך הוא זימן אותו, הם הגיע לו מכות, וזימן, זה גם אחרי אפרים מברך. לא משנה, אבל אני אומר, מה הכוונה באמת עם רבי שמעון ורבי שמעון? באמת, לבוא, להגיע לתכלית הזאת של התורה, רבי שמעון זכה להגיע למתיקות של התורה, לתכלית שבתורה. ולא כל אחד זוכר לפעמים, כי יש גם בתורה יש את הסודות של התורה.
את הקבלה, את הסודות, הפנימיות. יש גם לדעת בארץ דרכך. אנחנו לומדים הלכות נטילת ידיים, הלכות סעודה. לומדים ענייני הגשמיות של לחיות בתוך העולם הזה. כשאנחנו מזכירים את עצמנו שאנחנו נמצאים בעולם. זה המשמעות של ה... נכון, אבל התורה רוצה להגיד לנו שגם בן אדם שנמצא בארציות, נכון? אבל גם את הארציות אתה צריך לקשר לשם. אז לכן כמו שרבי ישמעאל הוא עשה, רבי ישמעאל לקח גם את מנהג דרך ארץ. גם מנהג המלאכה, גם ענייני הארציות, מה שנקרא. גם הדרך של רבי ישמעאל, גם יבוא הגדול שבגדולים יגיע לדרגתו. זה לא דבר שאפשר לבוא להגיד שזה הבעל בית, כן? פשוט לסלול דרך, גם הדרך הזאת היא צריכה לבוא ולגרום שתהיה לה עלייה. המשמעות, רבי שמעון אומר, מה הוא אומר? מה השורש הפנימיות בזה? רבי שמעון אומר, הכל אלוקות. להיות כל כולך באלוקות. לא להתעסק עם העולם הזה. אל תיגע בו. תרחף מעליו. זה דעת רבי שמעון. רבי שמעון אומר, תראה, תהיה בעולם, תיגע בו ותעלה אותו. רבי שמעון אומר, אל תיגע בו. אל תיגע, תהיה פרוי, קדוש, פרוש. אל תיגע בו בעולם הזה, כי כל מגע איתו לא תצליח לצאת ממנו במגע איתו. הוא יבלבל אותך. עכשיו, אנשים ניסו ללכת כמו רבי שמעון, בסוף נופלים מהכל, לא יכולים. אבל כמו רבי שמעאל זה יותר, מה העניין הזה של מלאכה? למה צריכים את זה? לא צריך לדבר עם בני אדם, למה צריך תפילה במניין גם? מעבר למעלות ולמדרגות ונקדשתי והדרגה הזאת. שיהיה לנו לפקח את הדעת, שנדבר עם הבריאות. אנשים לא התבטלו במציאות מגדולת השם. הראו גדולת השם, לא יכלו לחיות יותר. לא יכלו לחיות, נזכה לגילוי כמו משה רבנו שהוא היה במעמד הר סיני, לא יכלו לחיות. אז שזה בתורה יתנו את ה... צריכים לדעת איך ללכת כל פעם לפי הזמן, ואיפה השם עושה לנו את זה? בזמנים, במועדים. יום כיפור עושה לנו צום, תהיו כמו מלאכים עכשיו, עכשיו אתם מלאכים, עכשיו כולכם כמו רבי שמעון, לא נוגעים בעולם, לא נוגעים. ופעם אנחנו כמו רבי שמעאל, פורים כיפורים, יום פורים שמחה, נוגעים בעולם, שותים יין, עושים סעודה, כן אנחנו נוגעים. אז תשאל העולם היום, מה הם יותר מעדיפים, פורים או כיפורים? פורים, כמו רבי ישמעאל, יום הכיפורים, וכרבי שמעון. קשה להם להגיע לדרגה כזאת של פרישות ולפרוש מעולם. לכן, צריך לדעת תמיד איך לקרב את התורה, איך להתבונן בה, איך לקרב, אבל לדעת, שהתורה זה הכל, כי כל העולם הזה זה אבל, אבלים, אחד גדול.